ערב טוב לכל הקהל הקדוש, גברים, נשים וטף. ערב ראש חודש אלול. הערב ראש חודש מתחיל מהלילה ונמשך עד למחרת, שמחר בלילה זה כבר ראש חודש שאומרים יעלה ויבוא, והערב ראש חודש זה מתחיל מעכשיו, מהלילה, ממשיך כל הלילה וממשיך כל היום, וראש חודש נכנס מחר בלילה. בוטי, החודש הזה הוא חודש מאוד חשוב. חודש שהימים בו עוברים מהר, ממש כמו מהר, ממש מהר. זה חודש שקשה מאוד לספור את השעות ואת הימים, כי זה חודש י"ג מידות של רחמים, כמו שרבנו הרי הקדוש אומר, י"ג מידות של רחמים של הקדוש ברוך הוא מתגלים. ובעל התניא כותב, המלך בשדה, שבורא עולם לא נמצא בארמון, נמצא בשדה, קרוב לכולם. לכן בגלל שבורא עולם קרוב לכולם, חכמים קראו לחודש הזה חודש שבורא עולם קרוב לכולם, חודש הרחמים והסליחות. ונהגו בזה כל מיני אנשים, נהגו כאלה ללמוד לימוד כזה, שלומדים ככה שעות בלילה, ככה ביום, כל הזמן. נהגו בחודש הזה המון המון, המון סגולות, וכל מיני דברים ותפילות שעושים בשביל שהרחמים התעוררו בשמיים על האדם, כי זה חודש הרחמים. דבר ראשון שמתעורר זה העניין של סליחות. הספרדים כבר מתחילים להגיד ממוצאי שבת סליחות. אז לכן רבותיי, להגיד סליחות ממוצאי שבת, כל אחד איפה שיכול. ורבי נחמן מברסלב כותב שנהגו כולם לקרוא תהילים. אבל לא סתם לקרוא. שימו לב רבותיי, אנחנו לא באוניברסיטה הצרפתית. זה לא רק לקרוא שיר למעלות, זה לא רובוט, זה צריך לקרוא עם לב. זה חילוק שאדם צריך ללמוד אותו איך לעשות אותו. לא משנה מי הוא, מה הוא, אישה צריכה ללמוד את זה, גם לעשות את זה. כשאדם לומד תורה, אז הוא לומד תורה עם הראש, עם המוח, עם הנשמה, עם המוח. למה הוא קורא? מתי קוראים את שמה בערבית, הוא רוצה להבין מה זה, מתי קוראים את שמה, מאמץ את המוח. זה לימוד התורה. אבל כשאדם מתפלל, כשאדם קורא תהילים, כשאדם קורא כל מיני תפילות שרשומות בכל מיני ספרים, כשאדם מתבודד, הוא לא יכול לקרוא תהילים עם המוח. הוא לא יכול להתפלל עם המוח, זה מתפללים עם הלב. זה ההבדל. תורה מתבצעת עם המוח, ותפילה מתבצעת עם הלב. זאת אומרת, כמה שהתהילים שלך יהיו יותר ברגש, יותר בדבקות, יותר מהלב, יותר בתחינה, יותר בשפחי כמיים לבך נוח הפני השם, התהילים האלה יפעלו יותר. כמה שפחות, פחות, כל אחד לפי כוחו, כמה שמעלה. לא דומים האנשים ולא דומים הנשמות. ובורא העולם לא בא בתורני הבריתיו, כל אחד מה שיכול לעשות, לעשות. אבל הכלל הוא כזה, שתמיד לזכור אותו. תורה במוח, לומדים עם הראש, תפילה עם הלב. למה? גמרא אומרת, רחמנא ליבא בעי, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב. שהתפילה תהיה מהלב של האדם, שהלב יהיה נקי, שהלב יהיה ברגש, בהשתפכות הנפש. ככה צריך לקרוא תהילים, וככה צריך לקרוא כל מיני תפילות שרשומות בכל מיני מקומות, וגם כשאדם מתפלל תפילת שחרית ומנחה וערבית, הוא לא יכול להתפלל מקצוענית. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, יעקב, אל הגיבור והנורא, אל עליון. זה לא מקצוע, זה לא גמרא, זה תפילה. שאתה אומר, אלוקי אברהם צריך להיות עם הלב, אלוקי יצחק עם הלב, אלוקי יעקב עם הלב. צריך להיות עם הלב, כי תפילה היא עם לב. ותורה היא מוח, פשוט, ולעניין. כך היה אומר רב יורם אברצ'ל עליו השלום, שככה באמת צריך לעשות.
ללמוד עם המוח ולהתפלל עם הלב. לכן הימים האלה נהגו בכל תפוצות ישראל. גברים, נשים וטף, כולם לקרוא תהילים. למה רבי נחמן אומר, התפילים זה רחמים, התפילים מעוררים את השערים, התהילים פותחים את כל השערים של השמיים, שאדם יזכה לחזור בתשובה. התהילים יכולים לעזור לו לחזור בתשובה. הרמב״ם הקדוש כותב, רבי משה בן מימון, לא להיות ימני ולא להיות שמאלי. כוונה, הרמב״ם הקדוש רבי משה בן מימון מלמד אותנו בעבודת השם, לא להיות קיצוני לצד שמאל, אני כל הזה מחמיר ורק חומרות וזה אסור וזה זה ואני אקרא לעצמי ככה וזה. לא להיות שמאלי, שמאלי זה הכוונה קיצוני לצד שמאל, הכוונה לכל מיני גדרות שהוא עושה על עצמו וחומרות, דברים שכתוב פה וכתוב שם והוא רוצה להחמיר ולהחמיר. אז לא להיות שמאלי, כן? גם לא להיות ימני. מה זה להיות ימני? גם בתורה לדעת כמה ללמוד, איך ללמוד, מתי ללמוד ומי ללמוד. אז גם ימני זה לא טוב, אדם ילמד כל היום, כל היום, כל היום, עכשיו הוא לא רגיל מסכן, אז זה יכול לתפוס לו שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, אחרי זה הוא יזרק בחזרה למקומות הלא טובים חשב, למה? כי הוא ניסה לעשות דברים מעל הגבול היכולת שלו, אף על פי שזה בא מזה שהוא רוצה להתחזק, וזה נכון, אבל הרמב"ם הקדוש אומר, גם לא להיות ימני. וזה צריך לדעת, כל דבר גבול. מה בן אדם הרוויח 1,000 שקל, אז הוא אומר, אני עכשיו ייתן את כל 1,000 שקל לצדקה. אז הרמב״ם הקדוש אומר, לא טוב, לא להיות ימני. למה? כי אם תהיה ימני יותר מדי, תיתן את כל 1,000 שקל שהרווחת. אז מה תאכל? אתה צריך לתת 100 שקל מה1,000 שקל, ו-900 שקל להשאיר לך לחיות. אז הוא אומר, לא, אני מצווה, אני עושה צדקה וזה, נותן את כל 1,000 שקל. אז הוא טיפש. זה נקרא אדם טיפש. זה אדם בלי ראש. לא, שתת את כל 1,000 שקל, עכשיו מה תאכל? אז זה לא חכם. אז גם להיות ימני, דוגמה, נתתי על צדקה, והנה חינמי, שהדוגמאות האלה הם על תורה ועל תפילה ועל כל מיני דברים שאדם עושה אותם. צריך לא להיות ימני גם בתורה. גם לא להיות שמאלי, שהסברנו מה זה שמאלי, שזה להיות קיצוני בדברים של התורה. זה מחמיר, זה אסור, זה גם הרמב״ם לא עשת. אומר רבי משה מימון, עליו השלום, לא להיות לא ימני ולא שמאלי, אלא באמצע שביל הזהב. הרמב״ם הקדוש כותב, רבי משה מימון, עליו השלום, תהיה באמצע. אמצע הוא שביל הזהב. כשאדם הולך בעבודת השם, הוא צריך באמצע. קצת מזה וקצת מזה. אז החיים שלו הם אחרת. לא רק שבעלי תשובה בכלל, שאנחנו בעלי תשובה, אז בעלי תשובה יצר הרע רודף אחרי בכל מיני סמטאות ודרכים איך להחזיר אותם בחזרה, שבכלל הם צריכים להיזהר. גם דתיים צריכים להיזהר, כולם צריכים להיזהר מכל דבר, להיות בשביל האמצע. מה זה שביל האמצע? בן אדם שהוא שואל רב, הוא שואל פוסק, מה לעשות? האם אנחנו עושים ברכה כזאת על האוכל הזה? האם אנחנו מתפללים ככה? האם אנחנו עושים מצוות מזוזה ככה? לא משנה מה הוא שואל. הוא צריך לשאול את הרב רק ההלכה. מאז שנחרב את המקדש של הקדוש ברוך הוא דלת אמות שלך. מה ההלכה אומרת? ככה ברכה? ככה עושים. זהו. זהו, זהו, זהו. לא יותר מזה כלום, כלום. מי שחי בשיטה הזאת, החיים שלו דבש, מתוק. הוא נהנה מעבודת השם, הוא נהנה. למה השני אומר לו, כן, לפי הלכה ככה, אבל יש דעה כזאת, ויש דעה כזאת, והוא מחמיר על עצמו, רוצה לצאת גם לדעה הזאת, והוא מחמיר על עצמו. עכשיו, אין סוף לדעות. יש 60 סוגים, לפי הטור בית יוסף, יש 60 סוגים של תפילין.
בשאדם יצא לשיט כל השיטות, צריך להניח כל יום 60 זוגות תפילים. למה אנשים לא מניחים כל יום 60 זוגות תפילים? שיניחו כל יום 60 זוגות תפילים, נראה קודם כל מאיפה יביאו אותם, בוא נניחו אותם. אז אין לדברים סוף. יש הלכה, כמו שהיא נפסקה. ההלכה נפסקה שמניחים תפילים של רשי הקדוש. ומי שיכול להניח רבנו אותם, מניח, אבל מי שלא מניח רק רשי. הניח רשי, יצא לי דחובה של תפילים. בשמיים לא יגידו לו, לא ינר את התפילים. הנה על תפילים של רשי הקדוש. ככה נפסקה ההלכה. אז האמצעי, לא הימני ולא השמאלי, הוא אומר, זה הלכה, יופי, אני קונה רשי, תביא לי רשי. שמע ישראל, שמע ישראל, אדוני אלוהינו אחד. זה, הוא קונה רשי. זה האמצעי. זה מה שרשי, מה שהרמב״ם הקדוש של משה מאמן קורא לו, שביל הזהב. אבל השמאלי, לא, אני רוצה גם את התפילין האלה, ואת החומות האלה, ותעשה לי ככה בתפילין, ותעשה לי. והאם אני, אולי צריך גם בנותה, ושיעוש הרבה, ועוד תפילין, ועוד זה, ואולי נצא גם הפוך, וזה גם כך. הוא מתחיל להתבלבל. החיים שלו לא חיים, הוא לא נהנה ממה שהוא עובד את הבורא עולם. הפסוק כותב, וחי בהם. התורה ניתנה לחיים, התורה לא ניתנה למוות, חס ושלום, וחי בהם. התורה ניתנה לאדם שהוא יחיה איתם, שהוא ייהנה מהם, שהוא יהיה מבסוט מהם. כי חייך וחיימך ובהם נגיע יומם ולילה. התורה צריך להגות ביומם ולילה, היא נותנת לך חיים, היא נותנת לך שמחה, היא נותנת לך אמונה, היא נותנת לך דבק, נותנת לך הכל. וחי בהם. אז איך אדם יזכה להגיע וחי בהם? שהוא לא שואל הרב שום שאלה. מה הלכה אומרת? זה מותר? מותר. אסור? אסור. כך הוא צריך לחיות. שהוא שואל הרב, לא דעות, לא דעות. אפשר לחמם את זה בשבת? או אסור. אפשר להכין ככה קפה? או אסור. כן? לא. לא? כן. ככה שואלים רב. ככה מתייחסים להלכה. כן ולא? ולא וכן. ככה זה הכי טוב, הכי כיף, הכי זה... וואו, מה כבוד, מה לברך? שהכל. זה הלכה, שהכל? כן, אני מברך שהכל. אז המוח של האדם נקי. המוח של האדם חפיף. המוח של האדם נעים. כי הוא לא מתבלבל עכשיו, רגע, אבל... הדעה הזאת זה ככה... יפה. זה מה שכותב רבנו, רבי משה במימון. לא להיות ימני ולא להיות שמאלי, אלא באמצע. שאמצע זה שביל הזהב. להתחזק לאט, ללמוד לאט, לעשות דברים לאט, ללכת בשביל האמצע, בעדינות, בכיף, בשמחה ובטוב לבב, האורות נכנסים בכלים כמו שצריך. אני ראיתי אנשים, השם שמו, מחורות, אין להם חיים, אפילו אנשי תורה, אין להם חיים. כל יום בלב, לא, לא, זה, אסור לדבר פה, אסור לדבר פה. שאסור לדבר פה, בסדר. אתה לא צריך תנאי ככה, אתה כולך כועס, איבדת את הנפש, אין לך כלום, הלך לך כל האורות. מה שווה? הכועס עובד עבודה זרה. כעס אחד לא נשאר לך שום שפע, כלום. מה אתה עושה? איפה לך התורה? לא, לא, זה, אל תיגעו בזה. זה ככה. זה ככה לא חיים, רבותיי. אנחנו לא צריכים לפחד מבורא עולם. ואהבת את השם אלוקיך, צריך לאהוב את השם. ואהבת את השם, לאהוב את השם, ליהנות מהדברים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, לקרוא תהילים בריקודים, לקרוא גמרא בשמחה, לברך על האוכל בשמחה. מה, אז מה, אני צריך בעצבים להניח את התפילין? איזה תפילין? צריך ליהנות, וחי בהם. ליהנות ממה שבורא עולם לא נתן לנו, וזה הסוד. סוד, שלדעות מהם, חי בהם, שביל האמצע, אומר הרמב״ם הקדוש. חשוב שמתחזקים לא להחמיר ולא להקל, אלא להתחזק לאט ובטוח. לעשות דברים בגבול היכולת. אדם יעשה דברים בגבול היכולת שהוא יכול. הרבה טיפסו מהר, גם יצאו מהר. חבל, שביל האמצע זה העיקר. לא לשכוח שמע עשה תפילה, ערב עסיסי מגן עדן. כן, בעמונותינו הרבים אנחנו ראינו בכל מיני
שהיינו מעורבים בהרבה מקרים, סתם אומר בזוג שהתחזקו, ופתאום הבעל התחיל להתחזק בתורה, גם האישה, ופתאום הוא חושב שהוא אדמור מלאלוף, הוא נהיה אדמור, זה אסור לך, וזה, ויש לה כסבירות, והייתה, אתה מסכנה, אתה בסמון, יאללה, תלך לעזה, תעזוב אותי מכל התורה, עזוב אותי בשטיות שלך, חלס. היא צודקת. היא לא טעתה האישה הזאת שאמרה לו, תעזוב אותי מכל השטיות שלך. כי משהו הראה לה, הוא לא הראה לה את התורה, הראה לה שטויות, זה שטויות. זה שטויות, ככה לא מתקרבים לבורא עולם. מי שמתקרבים אל האור, מתקרבים אל האור בעדינות. אם אדם יבוא למישהו וידליק לו פנס גדול מול הפנים, איי, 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 הוא מסתנבר, הוא לא יכול לראות. אבל מדליק לו פנס קטן, לאט, לאט, הוא מתחיל לראות. ככה זה האור של התורה, האור של המצוות, האור של, של בורא עולם, של כל הדברים הטובים. בעדינות ובכיף. כן, אשתי, תעשי ככה, ככה הלכה. הלכה מתירה, תעשי, בעיה. זה מותר, בעיה. לאט לאט. יכולה ללכת יותר צנועה, יותר טוב. יכולה להשיג איסור, לא יכולה, לא, מה שיכולה. לאט לאט זה יבוא לה יותר בכיף, יותר ברצון, יותר בחשק. היא תאהב את זה, היא תכבד את זה. אבל הוא לא ככה, זה לא מעניין אותי. אם לא ככה, לא בבית. אם לא ככה, זה איתה, אתה, יאללה, תלך, אתה במיצים, כל מה זה. אם זה הבורא העולם שלך, זה התורה שלך, לא רוצה את זה. היא צודקת. היא לא טעתה. למה? כי הוא הראה לה חס ושלום את בורא עולם בתור דבר כבד, בתור דבר בלתי אפשרי, בתור דבר שמכניס אותה עכשיו כאילו לכלא באר שבע. זה עשו, זה עשו, זה עשו, זה עשו. למה עשו? מותר. יש דברים גם מותרים. למה להגיד לאנשים עשו ועשו ועשו ועשו? למה? אני ראיתי מלא פעמים אנשים אומרים לאנשים עשו. אני אומר לו, למה אתה אומר אסור? ההלכה מתירה, מותר לו, שעשה. למה אתה רוצה להחמיר על המסכן? אולי. מותר? אסור. אז גם פה, רבותיי, שביל האמצע, שביל הלאט, זוגות צעירים מתחזקים, להתחזק לאט לאט, היא תעזור לו, הוא יעזור לה, היא קשה לה קצת עכשיו עם המטפחת ראש, לא נורא, לאט לאט, בבוא הזמן בעזרת השם. לאט לאט, תיקחו קצת יותר צנוע, ישמעו אותה את המשפחה, התחזקו במצוות. לאט לאט, לאט לאט, אין מה לעשות. אז מה? תגיד לה, הכל תה, היא לא יכולה לעשות את זה, היא תזרוק הכל. הפסדת את כל הקופה. פה לפחות אתה מרוויח קידוש, אתה מרוויח תחילת שמירת שבת, מתחיל לחזק את הבית. ככה זה בזוגות שנתנו דוגמה, והנה חנמי. ככה זה גם בבן אדם, בן אדם עם עצמו, אישה שמתחזקת. גם אני ראיתי כל מיני נשים שמתחזקות, פתאום כל היום קורות, כל היום זה, כל היום ספרים, והילדים זרוקים, ערימות של כלים של המטבח, אף אחד לא מנקה את הכלים, והיא קוראת תהילים בשמעון בר יוחאי. זה גם לא נכון. את יכולה להתחזק יפה, אבל מה עכשיו? תקועה כל יום תהילים, תראה הבית הפוך, בעלה לא אוכל, הילדים רעבים, אין מי שיעזור, כלים עד שיבנה בית המקדש, מה? תקועה תהילים, הרבנית מבני ברק. כל דבר עושים בטעם, מנקים את הבית, שוטפים את הבית בכיף, שמים שירים ככה שיהיה אווירה נעימה לשטוף, מכינים, מסדרים איזו ארוחה טובה, הכל נקי, יפה, גן עדן, יושבים, קוראים קצת תהילים. איזה יותר יפה יש מזה? לא, עכשיו האורות. אז גם זה, רבותיי, לא טוב. זה יום יומיים, בסוף יהיה לה פיצוץ עם הבעל, הבית ילך, חס ושלום. גם זה, רבותיי, במחשבה, סוף מעשה מחשבה תחילה. גם בחור שמתחזק, הוא צריך לדעת איך להתחזק. וגם בחורה שמחליטה להתחזק, ואישה שלא שומרת תורה מצוות, וזה בחור שלא היה שומר תורה מצוות, להתחזק, מה שרבנו, רבי משה במימון, הרמב״ם הקדוש, שוודאי היה, אנחנו אפילו לא נזכה, אם היינו זוכים להיות האפר, האבק שהוא דורך, אם הוא אמר בספרים הקדושים שלו,
שלא להיות ימני ולא להיות שמאלי, אלא באמצע שביל הזהב, להיות בשביל הזהב, באמצע, ללכת באיטיות, ללכת בעדינות, ללכת בנעימות, הכל יסתדר. בעזרת השם, הבית יסתדר, פרנסה תסתדר, השפע יבוא, הבריאות תבוא, הכל יהיה טוב. רק לאט ובטוח. נעשה את הגדולה הקטנה. אבינו מלכנו אתה ומגנך החיים עלינו, אבינו מלכנו מחלתה, אבינו מלכנו אתם עלינו כל גזרות קשות לרעות, אבינו מלכנו בטל מחשבות צוננו, אבינו מלכנו עוזר עצת עודנו, אבינו מלכנו קלה קוצה ומסתן מעלינו, אבינו מלכנו שלה רפואה שלמה לכל חולי עמך, אבינו מלכנו מנה מגפה מנהלתך, אבינו מלכנו עזרים תשובה שלמה לפניך, אבינו מלכנו שמה כל יום זיים עלינו, אבינו מלכנו קבל בעמתון תלעדנו, אבינו מלכנו שמה נקב בנך, אבינו שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, אדוני מלך אדוני מלך אדוני לא לעולם ועד, אדוני מלך אדוני מלך אדוני לא לעולם ועד, אדוני יושיע נא נא אדוני יושיע נא, אדוני יצליח נא נא אדוני יצליח נא, אדוני יצליח נא נא אדוני יצליח נא, ענינו אלוהי אברהם, ענינו אלוהי פחד יצחק, ענינו, ענינו אביר יעקב, ענינו, ענינו מגן דוד, ענינו, ענינו משגב האימהות, ענינו, ענינו אל עדר במאיר, ענינו, ענינו בזכות אדבי שמעון בר יוחאי, ענינו, ענינו בזכות אדבי שמעון בר יוחאי, ענינו, ענינו רחום וחנון, ענינו, ענינו רחום וחנון, ענינו, חוד והצלחות על כל ישראל ונרצון ונאמר אמן.